אנחנו שוב באתר מפתח התקציב, והפעם נסתכל על נתוני תמיכות. נשתמש בדוגמה שראינו בסרטון הקודם, נלך לחינוך, משרד החינוך, תוכניות חינוכיות משלימות, פעילויות ופרויקטים, וכאן נבחר יוזמות פדגוגיות. אפשר גם לחפש את התקנה ישירות לפי השם שלה או המספר. נרד למטה לתחתית הדף ונראה כאן טבלה עם פירוט כל התמיכות מתקציב זה שאושרו כל השנים. מה אנחנו רואים כאן? אז יש לנו נושא, מספר תקנה, ומה שמעניין אותנו זה מקבל התמיכה. יש כאן כל מיני גופים שמקבלים את התמיכה הזאת, יש עמותות, חברות לתועלת הציבור, מועצות אזוריות, מועצות מקומיות, עיריות, יש כאן את המספר שלהם. וגם השנה שבה אושרה התמיכה, כמה סך הכל אושר וכמה סך הכל שולם עד כה. אפשר כמובן להוריד את כל הנתונים לקובץ אקסל או לקובץ CSV. עכשיו, אם נחזור חזרה רמה אחת למעלה לפעילויות ופרויקטים, נראה שגם כאן יש טבלה, כרגע היא מציגה את ההיסטוריה התקציבית לסעיף, נבחר את פירוט כל התמיכות, ונראה שהיא כוללת את כל התמיכות תחת כל התקנות שנמצאות תחת התוכנית הזאת. כאן אפשר לסנן את התוצאות גם לפי שנה, ובואו ננסה את 2017. קיבלנו את כל התמיכות שאושרו בשנת 2017. אפשר להסתכל על אותם הנתונים בחתך קצת שונה. בואו נבחר בטבלה את סיכום התמיכות. וכאן קיבלנו רשימה שהיא מסודרת לפי מקבל התמיכה. אז בעצם יש שורה לכל ארגון עבור כל תמיכה שהוא קיבל, מקובצת לפי שנים. למשל, אנחנו רואים שרשת עמל קיבלה תמיכה עבור הקצוות במדעי הרוח והחברה בשנים 2018. או עיריית תל אביב שקיבלה כספים עבור התוכנית להשאלת ספרי לימוד בין השנים 2014 ל-2018. אנחנו רואים כאן את הסכום שאושר, ועד כה רובו כבר הועבר. עכשיו נבדוק מי עוד מקבל כספים עבור השאלת ספרי לימוד. נעשה חיפוש פשוט בדף, Ctrl F, ונכתוב השאלת, ואנחנו רואות שגם עתיד רשת חינוך בבתי ספר מקבלת את התמיכה הזאת בין השנים האלה, וגם עיריית שפרעם, ועיריית שדרות, ועיריית רעננה. עכשיו בואו נחזור לטבלה הקודמת ונראה איך זה נראה שם. אז אני חוזרת לפירוט כל התמיכות, ואני עושה גם כאן את החיפוש הזה על השאלת. כאן אנחנו רואות שזה מסודר לפי תמיכה וגם פרוס לפי שנים. אז יש לנו שורה לתוכנית להשאלת ספרי לימוד עבור כל עיר או ארגון שקיבלו אותה ולכל שנה בנפרד. בסרטון הבא נראה נתוני התקשרויות. להתראות.